אתה מבין אותי? כן. וזהו? מה אתה רוצה שאני אגיד? לא יודעת, הייתי שמחה שתגידי מה שאני מרגישה, זה מה שאתה מרגיש, או מה... לא, למה? זה נחמד ככה, יושבים, מדברים, למה לא? פשוט, שיחה בינינו, לא כל כך קולח. אולי אין דלת פה. תהיי פתוחה אליי, אני אזרום. אני פתוחה, אני רוצה להיות פתוחה. תקשיבי. אני לא רוצה תלות נפשית באף אחד. הייתה פה אחת לפנייך נעלמה. רוצה שאני אספר לך על הילדות שלי? כן. זה דבר עדין. לא דבר שניתן לי לטפל מתי שאני רוצה. אני לא מרגיש אותך, את רחוקה ממני. אתה לוקח סמים? כבר 3 שנים אני נקי. פשוט העיניים שלך מדליקות. בגלל האור? 3 שנים אתה נקי? כן. קשה. מה קשה? אני רואה את המציאות במערומיה. ואיך היא נראית? מערומה. היי, גם לך יש עכשיו ברק בעיניים. תסבירי לי אותו. אני חושבת עליך, אני חושבת על זה שאתה חבל עליך. ושאתה בחור מעניין. ומה? מה? מושך? צוחק עליי? לא. לא? אז למה כל הזמן אתה מחייך? למה אתה כל הזמן מחייך? לא מחייך. אתה בורח. נכון. נכון. בבקשה, ממה אתה בורח? חיננית, את יודעת? אפשר להגיד שאת אפילו יפה. זה לא רלוונטי. זה יפה החולצה הזאת. שעה. מה שלא תכעסי, זה שהיה שקוף. מה, אי אפשר להגיד לך דברים כאלה? אפשר. אתה יכול להגיד לי מה שאתה רוצה, ואני מעוניינת שתגיד. אתמול בלילה תפסתי את עצמי בוכה. משהו זז ברגשות שלי. אני מתחיל להבין את הפנים שלי. אם אני חזק, אני לא אשקר את עצמי. אבל אם אני חלש, אני אבנה קונסטרוקציה של שקרים. על מה את חושבת עכשיו? עליך. על זה שאתה גם ככה וגם מסוגל לקחת אקדח ולראות ולשדוד. זה היה לפני 3 שנים. היום אני לא שייך לזה בכלל. היום אני תופר מחדש את החלקים של הנפש שלי. היום אני יותר מגובש, פחות משובש. אבל עוד בין 2 עולמות. תנו לי מגע עם אנשים, תעשו ממני יצירה. מה אני רוצה? לימודים? אישה, בית, 2 ילדים? סבבה. וזה קשה. ומה יקרה אם מישהו ינסה לאיים על המטרה שאתה חותר אליה? מה אז? אם מישהו ינסה לקפד אותה, אני מקפד אותו.